האגף לחינוך למבוגרים למעשה הוא אחד האגפים היותר מרתקים שיש בעיריית פתח תקווה. אני פה לומדת, באתי ללמוד. האגף לחינוך מבוגרים הוא מהבולטים והמצליחים בארץ. אני נמצאת בלימודים מבוגרים. כבר כמה שנים אני באה פה ואני מאוד נהנה. ולמעשה נותן לימודי העשרה לכל המבוגרים שיש בעיר, מהרגע שהם סיימו את התיכון ועד שהם מגיעים לגיל שיבה. בעיר רק לא היו לומדים. באתי פה, רציתי ללמוד, לא יכלתי. ילדים, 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 חמישה ילדים הבאתי, ולא למדתי. היום ברוך השם, יש לנו זמן, הילדים גדלו, התחתנו. אנחנו באים ללמוד, להעניק לעצמנו מה שלא העניקו לנו. אתה רואה אנשים שמחליטים להתמודד עם הקשיים האלה בגיל 30, בגיל 40, בגיל 50 ובגיל 60. וזה מעורר הערצה. מה זה תהילה? א', תוכנית השכלה ייחודית ללומד המבוגר. ב', השכלת יסוד בשלוש רמות, מרמת קרוא וכתוב ועד ניתוח טקסטים. ג', לומדים יומיים בשבוע, סך הכל 6 שעות שבועיות. ד', מסלול בוקר או ערב במבחר אתרים בעיר. ה', מורים המתמחים בהוראת מבוגרים, פעילויות תרבות שונות. ו', בפיקוח משרד החינוך ובשיתוף המשרד לשוויון חברתי. זין, כל התשובות נכונות. זה בית ספר, אני לומדת. לא בית הספר, אבל זה כמו האולפן, ממשיך. זה מתחיל מקרוא וכתוב, ולאט לאט הצרכים עולים. לומדים עברית ותנ"ך, ולפעמים חשבון. רוצים לדעת גם לקרוא עיתון, רוצים גם לדעת לקרוא תנ"ך, לדעת על ההיסטוריה של המקום הזה לפני 100 שנה. כמי שהתחילה את העבודה שלה בעירייה ובחינוך מבוגרים, אני נפעמתי אז ואני נפעמת היום מהרצון של אנשים, במיוחד אנשים מבוגרים, להתקדם, להעשיר את העולם שלהם, לבוא ביום, בגשם, בקיץ, וללמוד, לשבת על ספסל הלימודים וללמוד. חינוך מבוגרים זה קודם כל אהבה על בלי סוף. ממש אני מרגישה שאני מגיעה לכיתה, אני מקבלת אהבה ונותנת בחזרה. זה ממש סיפוק אמיתי. מה זה תיכונית? א', השלמת 12 שנות לימוד בשנה אחת. ב', בפיקוח משרד החינוך, מורים המתמחים בהוראת מבוגרים. ג', מסלול ערב, סך הכל 15 שעות שבועיות. ד', כל התשובות נכונות. 12 שנות לימוד, ואז באתי פה להגשים חלומות. כשאני מלמדת מבוגרים, אני מאוד מאוד נהנית, כי אני מרגישה בזה אפילו סוג של שליחות. אני לומדת, יש לי 12 שנות לימוד, כי זה חלום שלי. תמיד רציתי ללמוד, לא השלמתי את הלימודיי שהייתי צעירה, אז אמרתי שאני אסיים את העבודה, אני אשלים את הלימודים שלי. הרצון שלהם והרצינות שלהם וההשקעה, זו רק ההתחלה, אחר כך הולכים ללמוד עוד משהו. הם מגיעים, הם לומדים להכיר את המחשב, הם לומדים לגלוש באינטרנט, זאת אומרת, אם הם לא ידעו להזיז את העכבר, אז גם לומדים איך להזיז את העכבר ואיך להקליד. מה זה לימודי שפות? א', לימודי שפות ברמת חוג, ב', מורים המתמחים בהוראת מבוגרים, ג', אנו מציעים אנגלית, אנגלית לדוברי רוסית, ספרדית, איטלקית, ערבית, יוונית ואמהרית. ד', כל התשובות נכונות. Future Simple זה הזמן הכי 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 קל באנגלית, כי אין יוצא טוב. אוקיי? I, you, she, it, we, they will go. מה זה קתדרה? א', מגוון סדרות בתחומים של העשרה ודעת. ב', מגוון רחב של סיורי ידיעת הארץ בשיתוף עם החברה להגנת הטבע. ג', סדרות בוקר או ערב. ד', מיטב המרצים והמדריכים. ה', רוב הסדרות מתקיימות באווירה המיוחדת של היכל התרבות פתח תקווה. ו', כל התשובות נכונות. אני משלב גם היסטוריה, גם פילוסופיה, גם ספרות. זה דיון עם הקהל. אני לא בא רק נותן הרצאות, אלא אנחנו לומדים יחד. זה עושה לי נחת רוח.
איפה האדם כן יכול לצמוח? ברוחניות, ברוח. ואין צמיחה ברוחניות בלי למידה. חייבת להיות למידה עד אינסוף. חינוך מבוגרים זה הדבר הטוב ביותר שרשיתי בחיים. לחוות חוויה של לפגוש אנשים חכמים, נבונים, עם המון ניסיון, ולדבר על החיים. מה זה אולפנים? א', לימודי עברית לעולים חדשים וותיקים. ב', צוות מורים ופדגוגיה מטעם ובפיקוח משרד החינוך. ג', מסלולי בוקר או ערב. ד', בשיתוף משרד העלייה והקליטה והסוכנות היהודית. ה', כל התשובות נכונות. הכיתה הנוכחית שלי לעולים מאתיופיה, ומה חשיבות העניין, זה ברור, להכיר את התרבות הישראלית, להכיר את השפה העברית ולהשתמש בה. יש לנו כלל, כשנכנסים לכיתה עוברים את הסף, לא מדברים אמהרית, רק עברית. אין לי ניסיון עברית, אז באתי להשלים ככה ולהתקדם. יש לי תקשורת עם כולם, עם השכנים, עם במקולת, בקופת חולים. האמת היא שברגע שגם מבוגרים יושבים מהצד השני של השולחן, במידה רבה הם כמו תלמידים. כל אחד רוצה כל פעם יתגדל, יתגדל. מה שהוא יכול, וזה חשוב מאוד. אנחנו תמיד נהנים בקטע הזה שבו אנחנו מזמינים את הבן אדם ואומרים לו, הנה התעודה, הנה שכר המאמץ שלך. אני יודעת עכשיו ברוך השם לכתוב, לקרוא בעיתון, אני מבינה בסביבי מה הולך, במדינה מה הולך, בהיסטוריה. לא הייתי יודעת שום דבר. הרבה אושר, הרבה שמחה, הרבה אור בכיתה הזאת. זה עושה לנו את משנה לנו את החיים. תשמע, שבן אדם מלומד, אתה יושב, אתה רואה אנשים, את מדברים, אתה מבין לענות להם. כשאני באה פה ואני מתקדמת, זה נותן לי הרגשה מאוד טובה. אבל כבר לפני 3 שנים הבנו שלשבת בכיתות ולחכות שיגיעו אלינו הלקוחות, זאת לא שיטה נכונה. אנחנו צריכים לעשות משהו חדשני שיגרום לנו לצאת ללקוחות שלנו, ואם לא ידעת, בפתח תקווה יש כ-180 אלף תושבים מעל גיל 18. אליהם רצינו להגיע. עיר לומדת הוא פרויקט שקיים בשנים האחרונות במדינת ישראל, הוא די צעיר וחדשני. עיר לומדת זה פרויקט חדש בארץ, שאני שמחה שאנחנו נהיה מבין הרשויות שמובילות אותו. אנחנו נהיה המקום שכל מי שחושב על לימודים והשכלה מעל גיל 18 רוצים להיות הכתובת. כאשר הרצון האמיתי הוא לקחת את כל תחומי הלמידה הפורמליים והבלתי פורמליים שנמצאים ברשות, לאחד אותם ולהנגיש אותם לציבור. הרבה מאוד אנשים לומדים כמובן, רוצים להתמחות בתחומים חדשים, והמיזם המדהים הזה והמרגש הוא מיזם שמנסה לרכז את המידע ואת האינפורמציה במטרה לתת לתושב את השירות הטוב ביותר. מה נעשה בעקבות ההכרזה על פתח תקווה עיר לומדת? א', נכנס את כל העוסקים בחינוך מבוגרים בעיר ונמפה אותם. ב', נקים מערכת מידע על כל העוסקים בתחום בעיר. ג', נפתח 2 נקודות ייעוץ עבור תושבים המתעניינים בלמידה. ד', נאסוף צרכים של תושבים בתחום למידת מבוגרים. ה', כל התשובות נכונות. ארץ קטנה היא מבורכת. מי שרוצה ללמוד, מסיים לו. הייתי רוצה שיהיו סרטים באורך מלא, סרטי טרום בכורה, עם הסבר לפני ואחרי, עם מבקר קולנוע, נגיד, ידוע. את הטיולים, כמו בבית ספר עממי, גם לנו מגיע לצאת, לראות את הארץ, ללמוד. רצינו יותר, רצינו עוד יומיים. הייתי מוכנה ללמוד עוד אנגלית ועוד כל, אף פעם לא מאוחר. מאוד מאוד רוצה ללמוד. עוד שעה, אפילו עוד שעה, שעתיים, נגיד עוד יום אחד. קצת מחשבים, קצת זה, ללמוד, להתקדם בחיים. הצוות שלי, צוות האגף לחינוך מבוגרים, כבר 3 שנים מדקלם את הרעיון של עיר לומדת. אנחנו כבר 3 שנים מחפשים מה אנחנו נעשה בדיוק יום אחרי ההכרזה. ויום ההכרזה הגיע, זה היום. מעכשיו חובת ההוכחה עלינו. החינוך בפתח תקווה הוא בראש סדר העדיפויות שלנו. לא רק חינוך לילדים ובני נוער,
גם בגנים וגם בבתי הספר, אלא חינוך לכלל האוכלוסייה, לכל מי שמעוניין בהעשרה והרחבת הדעת. זהו כבוד גדול לעיר פתח תקווה להצטרף לפרויקט הבינלאומי עיר לומדת, אשר נועד להגדיל את מעגל העוסקים בלמידה בקהילה. זו זכותנו וזו גם חובתנו לספק לאזרחים בוגרים אפשרות להמשיך וללמוד, לחקור, לפתח ולהמשיך לגלות סקרנות ועניין בתחומי חיים שונים. אני מאחל לכולם למידה מעשירה, מענה ופוריה. וללמוד זה טוב, ללמוד לדעת. ללמוד.